Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. במקרה זה השווה היטלר ללא ספק עסקנים קומוניסטיים, עסקן קומוניסטי עם יהודי, וכך יש כנראה, וכך אף יש להבין כנראה את צו הקומיסרים שלו, אשר היווה לפי סברתי את נקודת המוצא להשמדות ההמוניות הראשונות של יהודים. בכך אפשר היה לקבוע את מועד התחלתם של מבצעי ההשמדה ההמוניים בתחילת מערכת רוסיה, בתחילת המערכה הרוסית בקיץ 1941. השאלה לתפקיד מיוחד מטעם היידריך או של היידריך רוצה הייתי להבין כך, או נוטה אני להבין כך, כי הלה היה אחראי, כי הלה קיבל את פקודת היטלר באמצעות הימלר והיה אחראי באותם כמוהו כפול, בסוגריים המשרד הראשי למשק ולמנהל SS, גמר סוגריים, בתקופה לאחר מכן על הביצוע. לשאלה האם ניתנה אף הפקודה להשמדת הקומיסרים הרוסיים באורח סודי, אשר הוזכרה, הפקודה אשר הוזכרה, פקודת ההשמדה אשר הוזכרה על ידי, יש להוסיף? ובמקרה שלילי, כיצד הייתה תגובת רוסיה או הציבוריות העולמית? לי לא ידוע כי פקודה זו נעשה לה פומבי אז, או אף רק זאת כי חדרה אל הציבור הרחב. איך בגרמנית? Mir ist nicht bekannt, dass dieser Befehl damals publik gemacht wurde oder auch nur in die breitere Öffentlichkeit drang. לא פרט. או, פשוט או. אמרתי כאן? הבנתי. זאת אולי... או ש... או שחדרה אף, אמרתי אף נדמה לי, לציבור הרחב. אולם ידוע לי כי היו מפקדי צבא גרמניים אשר שללו או סירבו לבצע פקודה זו במרחביהם ואשר טיפלו בקומיסרים כשבויי מלחמה רגילים. בעמוד 59.
לשאלה 19. בסוף אוגוסט 1944, אחר ההפיכה הרומנית, ביקר אצלי אייכמן בדירתי בבודפשט בכדי לשאול אותי בדבר הידיעות האחרונות אודות מה שנקרא מצב האויב. ברומניה התקיימה ימים ספורים לפני כן הפיכה של המלך הצעיר מיכאל נגד ראש המיניסטרים אנטונסקו, ובעקבותיה באה שביתת נשק בין הצבא הרומני אשר לחם עד אז לצד מעצמות הציר עם הצבא האדום. על ידי מאורעות אלה הגיעה החזית הגרמנית כולה במרחב זה לידי התמוטטות אשר לא הגיעה עד אז עד רומניה. עם חציית קשת הקרפטים על ידי הכוחות הרוסיים צריכה הייתה אף הונגריה להיות למעשה נטולת מגן בפני התקפות הרוסים. אייכמן ביקש מפי, כפי שכבר הוזכר לעיל, את הידיעות האחרונות מהחזית ונימק את התעניינותו בכך כי הוא נמצא בדרכו לרומניה. את ידיעותיי בדבר מצב החזית שאפתי לא רק מהרשויות הגרמניות הרשמיות אלא אף מתוך הודעותיהם של סוכנים שלי אשר פעלו בעורף הצבא הרוסי, וכן מתוך הפיקוח על תקשורת על תקשורת האלחוט הרוסית. לגביו או למענו הקמתי יחד עם הריגול הנגדי ההונגרי יחידה לא מבוטלת בבודפשט. ביצוע ריגול נגדי אלחוטי זה או שירות ההאזנה היה בידי הרשויות הצבאיות ההונגריות, אולם כל המבצע הזה מומן על ידי או על ידי משרדי, ומשום כך אף השתתפנו בהכרעה בדבר מבנהו. באופן זה הייתי האיש המתאים בשביל אייכמן לגבי מתן ידיעה כזאת, והלה אף ביקר אצלי מספר פעמים בחודשים שלפני כן בכדי לקבל ידיעות אובייקטיביות באמת
ולא כפי שנעשה הדבר על ידי הגרמנים לעתים קרובות, את התיאוריה של אותה שיחה נוכח השאלות הנוספות הכרוכות בכך. עמוד 60. לפי זיכרוני בא אייכמן בא אליי אייכמן מאוחר לפני הצהריים והוא לבש מדי שירות, דהיינו לא את מדי השרד הרגילים, אותם לבש בדרך כלל בעת ביקוריו אצלי. הוא עשה רושם עצבני מאוד, אשר עוד גבר כאשר מסרתי לו בדבר המצב הנואש של החזית הגרמנית. אף אני הייתי אז ללא ספק מדוכא מאוד, כי חששתי כי אין עוד לעצור את התקדמות הרוסים דרך הונגריה לתוך מולדתי האוסטרית. לאחר מכן לגם אייכמן בזו אחר זו כמה לגימות חטופות של יאש, ולפי זיכרוני העמדתי בפניו אז פשוט בקבוק ברק עם כוס למען ישרת עצמו. הייתי עם אייכמן לבדי בחדר, ולפי ידיעתי אף לא היה איש מאנשי או מאנשי אייכמן בקרבת מקום. השיחה אודותיה העדתי בשנת 1945 בפני בית הדין של נירנברג. התהוותה לפי זיכרוני כך, או קוימה לפי זיכרוני כך. אייכמן קם ונפרד מעליי במילים כפי הנראה לא נתראה עוד, או משהו דומה. לאחר מכן ראה עצמו כנראה מחויב לתת הסבר לגבי התנהגות תבוסנית זו, והביע את דעתו הבטוחה כי לגביו כי אין בפניו עוד כל סיכויים בעת המפלה הגרמנית הצפויה. לשאלתי כיצד הגיע לסברה זו, הצהיר אייכמן כי בעלות הברית רואות בו עקב תפקידיו בתוכנית השמדת היהודים מראשי פושעי המלחמה. לשם ההערה זו קשרתי מיד שיחה, כי מתמיד הייתי מעוניין להיוודע אודות תוכנית ההשמדה, ובראש ובראשונה אודות מספר היהודים אשר הושמדו
ידיעות מהימנות. למרבה הפתעתי נכנס אייכמן לשיחה והצהיר בפניי בהתאם לתוכנם של הדברים, ובסוגריים, פרטי השיחה היו כמובן בזיכרוני בדיוק יתר כאשר העדתי ב-1945 על דברים אלה בפני בית הדין בנירנברג, מאשר כיום 17 שנים לאחר מכן. משום כך אני מבקש למחול לי על סטיות קטנות אפשריות. זהו גמר הסוגריים. עמוד 61. לדבריו היה אומנם מספרם של היהודים הנרצחים סוד כמוס ביותר של הרייך, אולם במצב הזה בו נמצא הוא אייכמן היום, יש בכל זאת ביכולתו לומר לי על כך דבר מה, ובעיקר משום היותי היסטוריון. בעקבות דברים אלה מסר לי הלא אייכמן כי לפי ידיעותיו גבעו עד כה 6 מיליון יהודים, שוב בסוגריים במילים 6 מיליון יהודים, 6 מיליוני יהודים, מהם 4 מיליון, אף זאת שוב במילים, במחנות השמדה, ו2 המיליונים הנותרים על ידי הוצאות להורג בירייה באמצעות עוצבות המבצע ושיטותיהם, וכן עקב מחלה וכו', תחלואה וכו'. כפי המשוער הייתה תגובתי למספר זה מבוהלת ביותר, כי אייכמן הוסיף מיד את ההסתייגות כי לפי סברתו של הימלר לא יכול המספר של 6 מיליון יהודים מומתים להיות נכון. המספר הכולל צריך להיות עוד גדול יותר. איני יכול להיזכר כי אייכמן הביע הסבר או התנצלות כלשהי לגבי אישיותו שלו. כן, לא אמר אייכמן כי הוא חש באשמתו למות 6 מיליון יהודים אלה, אלא הייתה זו, כפי שכבר הוזכר, רק התשובה לשאלתי כמה יהודים הושמדו בעצם. באשר נוגע לניסוח עדותי אודות הצהרתו של אייכמן לפיה מחפשים אחריו כפושע מלחמה, הריני רוצה להוסיף את דברי ההסבר הבאים. לפי השמע הודיע שירות השידור האנגלי, סוגריים BBC,
כבר בתקופה ההיא, במי רואות בעלות הברית פושעי המלחמה בצד הגרמנים, ולפיכך הוכנה רשימה כזאת לגבי הליכים מאוחרים יותר נגד פושעי מלחמה כאלה, ואף הושלמה באופן שוטף. אף דוקטור קלטנברונר התבטא פעם בתוכן דומה, דהיינו כי בעלות הברית רואות בו פושע מלחמה. מאין שאב אייכמן את ידיעתו בעניין זה, דהיינו כי שמו נרשם ברשימה כזו כאחד מפושעי המלחמה העיקריים, זה נמצא מעבר לתחום ידיעתי. עמוד 62. אורכה של שיחה זו, לרבות החלק הראשון עם מסירת הידיעות לאייכמן בדבר מצב החזית, נמשך כנראה לפי זיכרוני לפחות שעה, ובאותה עת שתה אייכמן 4 עד 5, אם אף לא יותר, לגימות גדולות של יש. הנני זוכר עובדה זו על דיוקה, הואיל ודרשתי מאייכמן בעת שנפרדנו, בעת פרידתנו, בפירוש לא לשבת בנסיבות אלו בעצמו ליד הגה מכוניתו. אולם למרות זאת לא עשה אייכמן רושם כאילו הוא שתוי. בכלל הנני סבור כי בתקופה זו שתה אייכמן בתמידות ושתה הרבה. על כל פנים דיברו על כך בחוגי המשטרה הגרמנית בבודפשט באופן גלוי לחלוטין. בדבר יעד מסעו של אייכמן והתפקיד אשר היה מוטל עליו, לא אוכל לומר דברים ממש, אלא אוכל רק לחזור ולומר כי הוא הצהיר באוזניי כי הוא נמצא בדרכו לרומניה, ודבר זה נראה מוכח אף מתוך העובדה כי לבש מדי חזית. אף במועד המדויק של ביקור אייכמן לא אוכל לנקוב, לפחות לא ביום הביקור. למרות העובדה כי בעת שיחה זו מצוי היה אייכמן במצב נפשי רע, ולמרות העובדה כי במשך זמן קצר באופן יחסי הוא שתה כהל רב, לא היה לי הרושם כי המספרים בהם נקב אז אייכמן באוזניי נבעו מתוך המצאה רגעית שלו, אלא כי הוא היה משוכנע
אם לראות זאת ראייה סובייקטיבית, בנכונות, כי הוא עצמו היה משוכנע אם לראות זאת סובייקטיבית, בנכונות חומר המספרים. לשאלה אם שמעתי אז מפי אייכמן בהקשר זה את הביטוי 6 מיליון יהודים אשר נרצחו, ברצוני לומר כי אופן ביטוי זה נרצחו מקורו היה מדי פעם מפי, בה בשעה שלפי זיכרוני השתמש אז אייכמן בניסוח כגון מושמדים או מחוסלים. כיצד הגיע אייכמן למספרים אלה של היהודים אשר נרצחו? זה אינו ידוע לי, והוא אף לא השמיע באוזניי כל רמזים בעניין זה. בעמוד 64 לשאלה 26. כאן מדובר הענקתי לפי זיכרוני במרס שנה זו לשירות השידור הצפון גרמני. משום כך אני עונה לשאלה בחיוב. לשאלות 27 ו-28. לשתי השאלות אני עונה בחיוב. אולי מותר לי לבקש כדי שיהיה ברור על מה מדובר, שהשאלות תקראנה. השאלות פה לפניי. אולי אדוני יקרא אותם מהר. ברצון. האם אמרת על הנאשם בקצרה את הדברים הבאים? הכרתי אותו, את אדולף אייכמן, בשנת 44 בבודפשט שוב. זה היה אותו אייכמן אשר שלח מאות אלפים מיהודי הונגריה למחנות ההשמדה, והיה כה שרירותי בכל הנוגע לביצוע פקודה, כמו בשעתו ב-38-39 בווינה. אני חושב שהביטוי הטוב ביותר להגדרת תפקידו של אייכמן, כדי להגדירו, הוא היה הספדיטר הגדול של המוות. מה התשובה לשאלה הזאת? שזה נכון, שכך... זאת אומרת, זה הוא אמר בראיון ברדיו. בטלוויזיה. בטלוויזיה. כן. לא מזמן, כן? כן. השאלה 27 היא האם התצהירים מ-5 לנובמבר 45 ו-25 לנובמבר 45 שנתן לשלטונות האמריקאים, האם התצהירים הם נכונים? והתשובה היא חיובית. כן. לשאלות 27 ו-28. לשתי השאלות אני עונה בחיוב. לשאלה האם מתייחס המשפט האחרון של עדותי בשבועה, של הצהרתי בשבועה, אשר נקרא בבית המשפט המחוזי בירושלים, לפעילותו של אייכמן בדרך כלל, או רק לפעילותו בהונגריה במיוחד, הריני מצהיר את הדברים הבאים. בעמוד 65. כפי שנובע מתוך עדותי עד כה,
הייתה לי רק בהונגריה ההזדמנות לראות או לקבוע גירושי יהודים לפי ממצאים עצמיים וכן לקבוע את האחריות על כך. משום כך מבוססת עדותי דאז בנירנברג בראש ובראשונה על פעילותו של אייכמן בהונגריה. אולם בינתיים בחודשים הראשונים של השבי נודע לי כי אייכמן פעל באופן דומה אף בארצות הכבושות האחרות. זהו? אני אכיר תודה לבית המשפט אם גם השאלון יצורף לפרטי קול של החקירה ויהווה חלק ממנה, כי אחרת יהיה קצת קשה להבין את התשובות. לא תמיד התשובות מופיעות בפרטי קול עצמו. במובן שהשאלון ממילא כבר יצא מבית משפט זה, ולכן הוא מהווה חלק מן הפרוטוקול. אם זה ברור כך, אז... כן, זה ברור. טוב, אני מציע שנעבור לעדותו של הופנקוטן עכשיו. הופנקוטן, בבקשה. אני חושב כך לפי סדר הזמנים. דוקטור סרבציוס, מה אדוני רוצה להדגיש מתוך עדות זו? מה? כן, כן. Herr Präsident, ich habe es ja nur gestern Abend ganz kurz lesen können. Und ich würde bitten, mir vorzubehalten, dass ich, wenn es noch erforderlich sein sollte, es käme nur zur Glaubwürdigkeit des Zeugen in Frage, noch etwas zu bringen. Ich habe ja bis jetzt es daraufhin nicht durchsehen können. Ich habe es jetzt auch während der Verlesung nicht gehabt, das Dokument. Ich habe es nur durchgelesen und hatte den Eindruck, ich habe nichts vorzubringen. Aber wenn ich es vielleicht jetzt sorgfältig... אדוני מדבר עכשיו על הטל. בהטל. כן. נו טוב, אם ירצה עוד להשלים משהו יותר מאוחר, אז אני חושב שלא יהיה קושי בכך. העדות הזאת של הטל הייתה בידי רק במשך ערב אחד והספקתי לקרוא בה קריאה קצרה בלבד. אבקש על כן להתיר לי לשמור לעצמי את הזכות עוד לשוב לעדות הזאת ולעורר דבר מה אם ייראה לי. אולי יהיה עוד מקום לעורר את שאלת מהימנותו של העד הזה, כי בשעת קריאה אמנם לא ראיתי דבר אשר מזדקר לעיניי כראוי לציון או להשגה, אך ייתכן ובקריאה איטית יותר עוד יבצבצו דברים אחרים. המדובר הוא בעדותו של הטל. כן, אני דיברתי עכשיו על הופנקוטן. בזה אדוני כבר עיין. Nein. Ja, bei den anderen Dokumenten kommt kein Einspruch in dieser Art in Frage. Ich habe die anderen Sachen וכן, שאלתי הייתה מתוך עדותו של הופנקוטן, מה אדוני רוצה להדגיש במיוחד, שפה יוקרא אל תוך הפרוטוקול של הקצרני במיוחד. אבל שוב אני מדגיש שכל העדות כולה היא מהווה חלק מן הפרוטוקול של בית משפט זה. ואני מסמן אותה עכשיו בספרה הרומית 2. כן, באשר לעדויות האחרות הייתה לי שייכות לעיין. Herr Präsident, ich will es vielleicht so machen, dass ich nur die Stellen angebe, die für die Verteidigung von Bedeutung zu sein scheinen. כן. תודה בית הדין, אולי אסתפק בכך שאציין היכן ואיפה המקומות הנראים כחשובים לסנגוריה ולא אקרא אותם. Das ist das Protokoll vom 19. Juni 61,
כן, am אדוני. Amtsgericht Köln. זהו פרוטוקול ה-19 לשישי 61 בפני בית המשפט המקומי בקולוניה. כן, אדוני ייתן תמיד את הדיבור versetze המתחיל, המילים Auf Seite הראשונות. 3, בעמוד 3, ja, auf Seite 3, zu 3. Es ist richtig, dass der Amtschef des Amtes 4, Müller, die Geheimhaltungsvorschriften genau befolgen ließ, bis zum Ende der Seite. לשאלה 3, אומנם נכון כי ראש המשרד מולר וכן הלאה עד לסוף העמוד. Dann auf Seite 6, בעמוד 6, zu 8. לשאלה 8, Es ist richtig, dass Müller in den meisten Fällen unmittelbar mit den Referenten verhandelte. נכון הוא שמולר נשא ונתן באופן בלתי אמצעי ישירות עם ראשי המחלקות. כל הפסקה הזאת. Bis unten, nein, bis unten, etwa die sechstletzte Zeile, wenn zwischen ihm und den Referenten überhaupt niemand dazwischen geschaltet wäre, bis dahin. או עד למטה, עד אולי לשורה השישית מן הסוף, אם לא בא איש ביניים ביניהם. Auf der nächsten Seite zu 9, בעמוד הבא, לשאלה התשיעית, wenn ich in meiner seinerzeitigen eidesstattlichen Versicherung davon gesprochen habe, bis sprechen möchte. אם דיברתי אולי בתצהירי בשעתו, עד למילים ואוכל לומר על כך. Und unten auf derselben Seite, auf Vorhalt der Staatsanwaltschaft, ולמטה באותו עמוד, לפי טענתה של התביעה הכללית, falls es zutreffen sollte, אם זה נוגעים צריך הדברים. להיות בידכם. bis zur nächsten Seite. סליחה, רגע אחד. מדוע זה איננו בידכם? מה? אתם הייתם צריכים להכין את זה להיום. לא היה ברור ש... כנראה שזה נמצא בדרכו אלינו, אני יודע. טוב, אולי תלכו לחצי הדרך, תיפגשו. אני מסרתי העתק אחד, אדוני, עם הסימונים שלנו. זה בעצם מיועד למר דיין. זה היה מיועד לך, וכן תיקח את זה. אבל זה קיים הלא בשכפול כבר כמה ימים. כן. פה בסוף עמוד 7, כן? auf Vorhalt der Staatsanwaltschaft. Auf Vorhalt der Staatsanwaltschaft, falls es zutreffen sollte, bis nächste Seite 8, Ende des ersten Absatzes. Ich kann sogar positiv sagen, dass er tatsächlich keine Ausnahmestellung hatte. מעמוד 7 בפסקה האחרונה לפי הצעת התביעה הכללית, למקרה ויהיה נכון שעד לעמוד הבא, עמוד 8, סוף הפסקה האחרונה, אוכל אפילו לומר באופן חיובי כי למעשה לא הייתה לו עמדה מיוחדת. Dann Seite 8 zu 10. עמוד 8, תשובה לשאלה 10. Der erste Satz, es trifft zu, bis ohne Kenntnis des Fachreferenten Beauftragte. המשפט הראשון. Dann Seite 9 zu 12. עמוד 9 לשאלה 12. Müller hatte sich vielfach die Entscheidung mehr oder weniger vorbehalten, bis zum etwa in der Mitte des nächsten Absatzes. Die Folge seines Verhaltens war eine starke Einengung der ihm unterordneten Stellen. Ist doch drin. מתחילת התשובה לשאלה 12, מולר שמר לעצמו ועד לאמצע של הפסקה הבאה בערך, תוצאת התנהגותו הייתה הצרת צעדיהם של היחידות הכפופות לו. Dann Seite 10, בעמוד 10. zu Ziffer 13, der letzte Absatz. Den einzelnen Referenten war es nicht erlaubt, bis Genehmigung des Amtschefs bedurft. הפסקה האחרונה בתשובה לשאלה 13, לא הותר לראשי המחלקות השונות לחרוג ממסגרת התקנות, לפחות היה דרוש לכך לכל הפחות רשות מטעם ראש המשרד. Dann
Die letzte Stelle, Seite 15 zu Ziffer 15. המובאה האחרונה בעמוד 15 לשאלה 15. Es gab in Lublin, bis Fragen vorbehalten hat. Der erste Satz. המשפט הראשון. Weitere Stellen kommen für die Verteidigung nicht in Frage. עד כאן המובאות מטעם הסנגוריה. כן, מר האוזנר, מה יש לכם בעדות? אנחנו סימנו באדום. כן. בבקשה, תתרגם. ולטר הופנקוטן, פקיד, בן 53 שנים, קלן ויידנפש, רחוב תקלה 14. לשאלות האחרות תשובה שלילית. פעלתי במסגרת המשרד הראשי לביטחון הרייך. המשרד הראשי לביטחון הרייך היווה את הרשות העליונה במשטרת הביטחון. בראשו של המשרד הראשי לביטחון הרייך עמד בתחילה היידריך, לאחר מכן קלטנברונר. בעמוד 2. אני עצמי עמדתי בראש האגף 4A, אשר מתחילת שנת 1944 המשיכה את קיומה בספרה אגף 4א, מחלקה 3. כשקיבלתי לידי את האגף בשנת 1941, היה מעמדי רגירונגסראט ו-SS שטורמבנפיורר. לבסוף הגעתי לדרגות רגירונגסדירקטור ו-SS סטנדרטנפיורר. אגפי היווה לשכה מרכזית לביון הנגדי ולריגול הנגדי מטעם המשטרה. לעמוד 3. מ-1941 ועד ל-1945 נצטמצמה פעולתי אך ורק במסגרת המשרד הראשי לביטחון הרייך. לאגפי היו שייכים גם הטיפול בענייניהם של המפקחים הכלליים על הגבולות. בעמוד 4. של המפקח. המשרד הראשי לביטחון הרייך על כל עובדיו והנמנים עמו היה כפוף לשיפוט הצבאי, וזאת על יסוד תקנה מיוחדת משנת 1939. עמוד 5. בעל המרות השיפוטית היה ראש משטרת הביטחון ושירות הביטחון, זאת אומרת, העומד בראש המשרד הראשי לביטחון הרייך. למרותו שר בית המשפט בעל הסמכות. מבחינת הנוהל, נהג נוהל השיפוט הצבאי. בעל הסמכות השיפוטית עליו היה להורות על עריכת חקירה אם הגיע לאוזניו דבר מקרה
עליו היה להחליט על הגשת תביעה או על סגירת תיק, או לאשר במקרה הצורך פסק דין כלשהו שנפסק, או לא לאשר פסק דין כזה. כן, היה עליו להרכיב את הרכב בית המשפט. במקרים פחותי ערך גם יכול היה לסגור תיק ובזאת להחליף את ההליך המשפטי בהענשה משמעתית. כה חזק היה מעמדו של בעל הסמכות השיפוטית, עד שדברים רבים היו תלויים בהשפעתו על העניין. במסגרת שיקולו בתוקף תפקידו, הייתה לו זכות הכרעה מקיפה ביותר, אשר מסתברת לפרטיה מתוך תקנת השיפוט הצבאי. מבחינת החוק הענייני, חל במקרים אלה נוסף על החוק הפלילי הכללי גם חוק פלילי משפטי. חוק פלילי צבאי. חוק פלילי צבאי, סליחה. כן. חוק פלילי צבאי. לעמוד 6. נכון לומר כי מולר נשא ונתן ברוב המקרים ישירות עם ראש המחלקה. זאת אומרת, מבלי לשתף את ראש האגף או ראש הקבוצות, כך שרק מפיו של ראש המחלקה יכול ראש האגף או ראש קבוצות המחלקות הנוגע בדבר לשמוע איזו החלטה החליט מולר, או למקרה המתאים, במה היה המדובר בכלל. מולר היה סבור כי כניסתם של ראשי אגפים או ראשי קבוצות מחלקות למשחק בינו ובין ראש המחלקה ללא הסכמתו הייתה הכבדה מיותרת לניהול העניינים הסדיר. לא פעם הביע את דעתו כי רצוי יותר היה לו אלמלא לא היה כל אדם בינו ובין ראשי המחלקות שלו. זה צריך אולי להעיר פה שאתה מתרגם רפרנט בתור ראש מחלקה. ראש מחלקה. כל פעם כתוב רפרנט. רפרנט, כן. רפרנט אנחנו הצענו ראש מחלקה. רפרנט ודצרננט. כאן כתוב רפרנט. הייתה זאת דרכו לעשות בעצמו הרבה ככל האפשר. בראש ובראשונה נוגעים דברים אלה לשטח התעניינותו שלו המיוחד. שטח התעניינות זה, עד כמה שיכולתי לראות זאת, שטח התעניינות מיוחד זה הייתה הפעולה הנגדית נגד הקומוניזם. עוד מן הימים שלאחר מלחמת העולם הראשונה פעל בשטח זה בשירות המשטרה הפלילית הבווארית. לעמוד 7, תשובה לשאלה 9. אם דיברתי בשעתו בתצהירי שהוא מסמך 874 מטעם התביעה ואמרתי כי המחלקה, הרפרט של הנאשם במסגרת משרד 4
נודעה לה עמדה מיוחדת, אז עליי להסביר ולהבהיר באומרי שכוונתי הייתה יותר לומר עמדה מיוחדת ולא מעמד מיוחד. בניגוד לרוב הרפרנטים, ראשי המחלקות האחרים, לא היה הנאשם פקיד במשרד, אלא נמנה עם המשרד בתור איש הנמנה עם ה-SS. דבר זה היה ללא ספק קשור בכך ששירות הביטחון לא היה ארגון מדינתי, אלא ארגון SS. בעצם רק מבחינה פורמלית נמנה הנאשם עם האגף 4ב'. שם נודע לו מעמד מיוחד, באשר לא היה לו כל עסק עם ראש האגף, אלא הייתה לו זכות ההרצאה הישירה אצל ראש המשרד מולר. לא אוכל לומר אם הייתה לו זכות ההרצאה הישירה גם אצל ראש המשרד הראשי או אצל הימלר, אולם אני מניח שלא פסחו כאן על מולר. נדמה לי שרק בקשרים עם מולר היה לו מעמד מיוחד זה, אך לא אוכל לומר דברים ברורים לקבוע מסמרות על כך. לעמוד 8 לשאלה 10. אמת נכון הוא כי יש וקרה שמולר הטיל רפרטים או בודדים שלא היו מוסמכים לטיפול, שהטיל עליהם את הטיפול במקרים מיוחדים או בודדים ללא ידיעתם של המטפלים, עובדי המדור, הפח רפרנטים. זה אירע באגפי וכן באגפים אחרים. ראשי האגפים ראו זאת במורת רוח וגם התלוננו באוזניו על כך. בעיקר היו תופעות אלה מופיעות בקשר לתחביבו המיוחד, הלא הוא המלחמה בקומוניזם, אך לא רק בקשר לזאת. עמוד 9. לא ידוע לי אם פסחו גם על הנאשם בתור ראש מחלקה בדרך זאת. לשאלה 12. בעניינים רבים בעלי חשיבות גדולה פחות או יותר השאיר מולר את ההכרעה לעצמו. יש וקרה כזאת גם באשר לעבודת שגרה ללא כל חשיבות. זה הפריע שוב ושוב את הסדר בשירות, וראשי אגפים אף הם הביעו תלונותיהם על כך. כמו כן, נתנסיתי בכך שהוא עצמו לא שש להכריע הכרעות, אלא בכל המקרים אשר חרגו ממסגרת השירות
השוטף פנה אל רשויות ממונות עליו והשיג משם הוראות. לגבי רשות ממונה עליו, הייתה אצלו זהירות מופרזת. אפשר אפילו לדבר על פחדנות, על מורך לב. כתוצאה מהתנהגותו זאת, הורגש כי הוא צר ביותר לרשויות הכפופות לו. עד אשר לא ידעתי ולא עמדתי על ייחודו זה ועל דרכו זה, גם קרה שגער בי במקרים שהחלטתי בהם בעצמי והכרעתי. הגערה הייתה בכך שהחלטתי על דעת עצמי. הגערה לא נגעה לעצם העניין. לא ידוע לי אם היה יחס כזה ובאיזו מידה היה יחס כזה גם באשר למחלקתו של הנאשם. בדרך כלל התלוננו על כך, אולם לא אוכל לזכור אם התלונן על כך גם הנאשם. קרה לעתים קרובות שמילר כן, לא אוכל לזכור שהנאשם התלונן. לא אופ אלא דס. שהנאשם, לא אוכל לזכור מקרים בהם הנאשם, לא אוכל לזכור שהנאשם גם התלונן על כך. יש וקרה לעתים קרובות שמילר לא קיבל מיני ובי את ההחלטות שהוצע לו לקבלם, אלא שינה בהם או עמד על כך לקבל הוראות מן הרשויות הממונות עליו. הלאה בעמוד 10, תשובה לשאלה 14. אם אמרתי בתצהירי שהוא מסמך 874 בעמוד 6, כי נוסף למחלקה הייתה גם לשכה בפראג כפופה לנאשם, אוכל עוד כיום רק לזכור שאני יודע עדיין כי לעתים דחופות היה לו עניין בפראג. לא אוכל לומר אם הייתה לנאשם לשכה זו בעת ובעונה אחת עם מחלקתו, או אם היה הניהול בלשכה הזאת עניין שקדם לכך. אינני יודע עוד אם המדובר הוא בלשכה המרכזית להגירה יהודית כשהמדובר הוא באותה לשכה בפראג. ידוע לי שהייתה קיימת לשכה מרכזית כזאת, ידוע לי שהנאשם נמצא בדרכים לעתים קרובות, אך לא ידוע לי דבר על כך שהיה בשירות חוץ בקשר לאיזשהו עניין. עמוד 11. לא הייתי מקורב יותר בדרך כלשהי אל הנאשם, ואף בעבודתי בשירות כמעט ולא היו נקודות מגע בינינו. הפעם היחידה אשר בה היה מגע קרוב יותר בינינו היה בשעת נסיעה משותפת אשר כיוונה היה לפראג עד כמה שאני זוכר.
אם אין זיכרוני מטעה אותי, נסענו אז להלווייתו של היידריש. אני נסעתי במכונית השירות של הנאשם יחד איתו, כי לא עמד לרשותי כלי רכב משלי. זה הכל? טוב, נעבור עכשיו לעדותו של פונטאדה. אני מסמן אותה בספרה רומית 3. דוקטור סרבציוס, מה אדוני רוצה להדגיש מתוך עדות זו? Das ist das Protokoll vom 18. Mai 51 Amtsgericht Neuss. זה פרוטוקול מן ה-18 במאי 1951, בית המשפט המקומי נויס. Wesentlich für die Verteidigung scheint unter anderem Seite 4, letzter Satz. לסנגוריה נראית כפסקה חשובה בין השאר. Ich habe niemals etwas von einem Besuch Eichmanns in Griechenland während meiner Tätigkeit beim Sonderbeauftragten für Wirtschaftsfragen gehört. הפסקה האחרונה, מעולם לא שמעתי על ביקורו של אייכמן ביוון בשעת פעילותי אצל הממונה המיוחד לענייני כלכלה. Dann Seite 7, letzter Absatz. עמוד 7, פסקה האחרונה. Über die Entscheidungsbefugnis des Angeklagten kann ich keine Angaben machen. Mir ist kein Fall erinnerlich. Bis unten von dessen Vorgesetzten Müller unterschrieben waren. הפסקה האחרונה מתחילתה לא אוכל למסור דבר על זכות ההכרעה של הנאשם, אינני זוכר אף לא מקרה אחד וכן הלאה, עד לשורה האחת שלפני האחרונה למטה, אולם על החתום היה הממונה עליו מולר. Seite 8, עמוד 8. letzter Satz. Von wem grundsätzliche Anordnungen in der Behandlung von Juden ausgingen, war für mich nicht erkennbar. Bis Ende des Absatzes auf der nächsten Seite von ihm ausgegangen wäre. מן הפסקה האחרונה בעמוד 8 במשפט ראשון, לא יכולתי אני להבחין או להכיר מניין נבעו התקנות העקרוניות לטיפול ביהודים, עד לסוף הפסקה הזאת בעמוד 9 למעלה, לא הייתי מניח כי יצאו מלפניו. Dann Seite 10, בעמוד 10, der vorletzte Absatz. הפסקה שלפני האחרונה. Ich habe im Zusammenhang mit der Deportation der Juden aus Ungarn die Berichte von Wesenemeyer an das Auswärtige Amt zur Kenntnis bekommen. Der nächste Satz, nach diesem Bericht liegt auf der Hand, dass Wesemeyer dabei eine entscheidende Rolle gespielt hat. Bis dahin. שני המשפטים הראשונים בפסקה שלפני האחרונה. בקשר לגירוש היהודים מהונגריה, קיבלתי לידיעתי את הדינים וחשבונות אשר וייזמאייר הפנה אל מיניסטריון החוץ. לפי דינים וחשבונות אלה מסתבר שווייזמאייר מילא תפקיד מכריע בעניין. עד כאן. Dann auf Seite 15. בעמוד 15. Der dritte Absatz.
Ich weiß, dass grundsätzlich Vorhaben, die die Auswanderung von Juden nach Palästina zum Gegenstand hatten, vom Auswärtigen Amt mit Rücksicht auf die Araberpolitik verhindert wurden, bis zum Ende des Absatzes. הפסקה השלישית, ידוע לי כי מיניסטריון החוץ הוא אשר דחה בהתחשב למדיניות הערבית שלו ומבחינה עקרונית כל כוונות אשר נתכוונו להגירתם של יהודים לארץ ישראל, באשר בכלל תוכננו תוכניות כאלה ועד לסוף הפסקה. Die sind alle Stellen, auf die ich hinweisen möchte. עד כאן הפסקאות אשר אצביע עליהן אני. כן, עכשיו היועץ המשפטי. זה כבר בידי... דוקטור למשפטים אברהרד פון טאדן. לשאלות האישיות, שמי דוקטור למשפטים אברהרד פון טאדן, נולדתי ב-17 לנובמבר 1909 בברלין. גר אני בבודריך במחוז גרבנברויך ברחוב פונדר ליין 4. אני נשוי, יש לי 2 ילדים ואני סוחר במקצועי. בעמוד 3. באביב 1943, לפי דעתי היה זה בחודש אפריל, קיבלתי הוראה במברק לשוב לברלין וסופחתי אל האגף פנים 2 רומאי. בראש האגף הזה עמד יועץ הצירות, לאחר מכן יועץ הצירות המרצה פרוטראג דלגציונסרט הורסט וגנר. האגף היה כפוף למזכיר הממלכה סטיינגראכט, אשר מצידו היה כפוף ישירות למיניסטר החוץ של הרייך. בשנת 1943 או בשנת 1944 הועליתי לדרגת יועץ צירות דרגה ראשונה. עם האגף פנים הארץ 2 רומאי נמניתי עד להתמוטטות. עמוד 4. במחלקת המנגנון והסגל הייתי עובד מדור לחוג פקידים הבכירים במיניסטריון החוץ. באותה תקופה לא היו עדיין יהודים רפרנטים מטפלים בעניינים יהודיים או יועצים לאריזציה אצל הנציגויות הדיפלומטיות הגרמניות, אך היו מן הסתם נספחי משטרה, משרות אשר הוקמו באותה תקופה. נספחי המשטרה הוצע מינוים לפי הצעת המשרד הראשי לביטחון הרייך או מיניסטריון הפנים. איזו משתי הרשויות האלה הייתה בעלת הסמכות לכך לא אוכל עוד לומר. הוצעו וכן מונו על ידם לאחר שמיניסטריון החוץ קיבל את הסכמת המדינה המארחת. נספחי המשטרה היו כפופים לרשות הממונה עליהם במולדת. ראש הצירות היה לפי תקן השירות ממונה השירות על נספחי המשטרה, אולם מבחינת המשמעת הייתה הרשות המולדתית ממונה עליו. מבחינת העבודה והעניין היה נספח המשטרה מקבל למעשה את הוראותיו מן הרשות הממונה עליו במולדת. להלכה הייתה לפי ידיעתי הזכות בידי
העומד בראש נציגות דיפלומטית, לגרום לכך שנספח משטרה שלא נשתלב יועבר ויסולק, או יותר נכון לדרוש את העברתו ואת סילוקו. עמוד 5. במחלקה אגף פנים הארץ 2 רומאי, היה לי בראש ובראשונה עניין בקיום הקשר עם יחידות השירות הגרמניות השונות של ה-SS, דהיינו עם יחידות השירות שהיו כפופות לרייכספיורר SS ולראש המשטרה הגרמנית. קשריי במסגרת הפעילות הזאת היו רק אל הלשכות המרכזיות, וכאן יש עוד לזכור ולציין כי ראש האגף שלי שמר לעצמו את הזכות לשאת ולתת בעצמו עם אנשי הלשכות הללו כשהמדובר היה באנשים בעלי דרגת SS Gruppenführer או SS Obergruppenführer. לפי הדרגה נודעה דרגה נמוכה יותר לראש האגף שלי מאשר לקציני ה-SS שהזכרתים זה עתה. במסגרת הפעילות הזאת היה עליי גם לעסוק בתפקידים אשר היו בסמכותן של מחלקות אחרות במיניסטריון החוץ, אלא שרוכזו אצל האגף פנים הארץ 2 רומאי, מסיבה זאת שגם לשכות הרייכספיורר SS וראש המשטרה הגרמנית נשתלבו בטיפול במשימות הללו. במסגרת פעילותי שתיארתי לעיל, הוטל עליי גם לקיים את הקשר עם נציגויות חוץ גרמניות ועם נציגויות ארצות חוץ בתוך הממלכה, תוך כדי טיפול במשימות השונות. עמוד 6. במשך פעולתי גם נודע לי היקף גירוש היהודים בארצות הכבושות ובארצות בנות הברית השונות. רק במידה שהיה עליי לבוא בקשר תוך טיפול בעניינים שהוטלו עליי, נכנסתי לפני ולפנים התהליכים אצל הקבוצה אשר נגעו לשאלות יהודים ואשר אצל האגף אשר נגעו לשאלות יהודים ואשר נתעוררו לפני פעילותי באגף. רדמאכר אשר קדם לי
לא מסר לידי באופן אישי את שטח הפעולה, כי רדמאכר כבר היה חייל כשנכנסתי לתפקידי במסגרת האגף פנים הארץ 2 רומאי. היה לי קשר שוטף עם הנאשם בזמן פעולתי במסגרת האגף פנים הארץ 2. בתקופה העומדת לדיון הייתי תחילה בדרגת יועץ צירות, זאת אומרת יועץ ממשלה, לגציונסרט, רגierungsrat, לאחר מכן יועץ צירות דרגה ראשונה, זאת אומרת יועץ ממשלה, רב יועץ ממשלה, אוברregierungsrat. עד כמה שהיה ידוע לי היה אייכמן בדרגת SS Obersturmbannführer. דרגת שירות זו היא ניתנת להשוואה לפי מיטב ידיעתי לדרגת האוברregierungsrat. עמוד 7. היה לי קשר שוטף בעל פה ובאמצעות הטלפון עם הנאשם או עם לשכתו, בראש ובראשונה עם גונטר ועם מוס. או אף התכתבתי עם לשכתו. נראה לי אומנם כאפשרי, אך כלל לא כמקובל, שיתקיימו קשרים בין ראש מחלקה, קשרים אישיים בין ראש מחלקה הנמנה עם רשות מרכזית ובין מיניסטרים או מזכירי ממלכה במדינות חוץ, כשראש מחלקה זה שוהה בחוץ לארץ. אני למשל, היה לי פעם אחת עניין אל ראש ממשלת יוון במסגרת פעולתי ביוון. במגעי עם הנאשם ועם המחלקה שעמד בראשה, הייתה לי זכות הכרעה אך ורק בשאלות תפילות. בשאלות אחרות היה עליי להגיש את הדבר להכרעה אם לראש מחלקה אחרת הנוגעת בדבר, אם לממונה עליי. כשאני אומר היה עליי להגיש, מתכוון אני בזאת להליך המנהלי אשר מביא את הדברים בנתיב השירות הרגיל אל הרשות המכריעה בסופו של דבר, המכריעה בסופו של דבר בעניין. אצל הרשויות הממונות עליי, המדובר כאן הוא בראש האגף, במזכיר הממלכה ובמיניסטר. לא אוכל למסור דברים על זכות ההכרעה שהייתה בידי הנאשם. לא זכור לי אף לא מקרה אחד אשר בו הכריע הנאשם הכרעה אשר אוכל לומר עליה שהיא חורגת מתחום פעולתו וסמכותו של ראש מחלקה, כפי שתחום זה ידוע לי מפעולתי שלי. אולם לא יכולתי תמיד ללמוד מן הבעות עמדה שהביע הנאשם ואשר הגיעו לידי, אם אכן
על אחריותו שלו הכריע בדבר, או אם פעל עקב הוראות. עוד זכורים לי מסמכים אשר נגעו כשלעצמם למחלקתו של אייכמן, אך היו חתומים בידי מולר הממונה עליו. כך זכור לי למשל צו על האפשרות להחזיר למולדתם יהודים בעלי נתינות זרה, וצו זה היה חתום בידיו של מולר. המדובר היה בצו המוצע בדרך מכתב חוזר, אשר הוצע על ידי המשרד הראשי לביטחון הרייך והופנה אל היחידות הכפופות למשרד ראשי זה ולמיניסטריון החוץ לשם ידיעתו. ואין המדובר כאן במקרה יחיד או בודד. רוב המסמכים שהגיעו אליי ממחלקתו של הנאשם היה חתום עליהם הוא או אחד העובדים הכפופים לו. אינני יכול לזכור מקרה שבו הורה לי ראש האגף שלי לשאת ולתת ישירות עם מולר על עניינים שהיו בתחום סמכות מחלקה אייכמן ואשר היה לעקוף אותו בטיפולם. הדבר נראה לי לבלתי אפשרי כבר משום שרק אילו היו יוצאים הדברים מן החלונות הגבוהים ביותר, זאת אומרת מזכיר הממלכה או המיניסטר, הייתה יכולה להיות הצלחה בעקיפה בעניינים שהיו נוגעים למחלקה אייכמן. אני יכול למשל עכשיו לזכור את פרשת הילדים בונדי. בעניין זה השתדלה שוודיה להשיג היתר יציאה לילדים אלה. לשכתו של הנאשם דחתה מתן היתר יציאה זה על אף השתדלויות חוזרות ונשנות. זמן קצר לפני ההתמוטטות, לפי זיכרוני היה זה בחודש אפריל 45, ניתנה בסופו של דבר בכל זאת ההסכמה מצד המחלקה אייכמן. עד כמה שנתרשמתי מכל התהליך הזה, הייתה זאת הכרעה אשר נתקבלה אצל הנאשם על יסוד התערבותו של מזכיר הממלכה במיניסטריון החוץ, אשר הועברה לנאשם על ידי הממונה עליו. אינני זוכר ברגע זה מקרים אחרים אשר בהם עקפו או ערערו החלטת מחלקתו של הנאשם. אך אינני רוצה לומר בזאת שהיה זה המקרה היחיד. מיניסטריון החוץ דרש עקרונית את שיתופו בבעיות שנגעו לטיפול ביהודים בעלי נתינות ניטרלית או עוינת.
עליונותו של המשרד הראשי לביטחון הרייך על מיניסטריון החוץ הייתה חד משמעית ביותר כאשר המדובר הוא בזכות ההכרעה בין השניים. אינני יכול, בכל זאת, אולם אינני יכול לזכור מקרה כלשהו אשר בו נתגלה ריב בין מיניסטריון החוץ ובין המשרד הראשי לביטחון הרייך בעניינים כאלה. עמוד 9. מר רוזן, תעמוד כאן בבקשה, אנחנו נפסיק עכשיו. מר רוזן, אולי אדוני ישקול בינתיים קצת לקצר את ההליך הזה. כבר חשבתי בעצמי, כן. וילך בעקבות דוקטור סרבציוס, אלא בנוגע למקומות שהוא רואה אותם חשובים ביותר, נאמר. כן, אולי אפילו אלה. אדוני ישקול את זה אני בינתיים. אנצל את ההפסקה למטרה הזו. כן. טוב, נפסיק עכשיו ל-20 רגע. יש לנו מר בודנהיימר. כן, לא, אני מנסה מאוד זקוק. מה אתה זקוק? העניין הזה בגרמניה. כן, יש שני חלקים גרמניים שם. אחד זה תרגום. העיקר זה תרגום של הלייב. תרגום אתה. כן. מי? יהודה בקלון?
Der Dr. Servatius möchte mir etwas geben, bitte. Danke sehr. Bitte? Jawohl, danke schön. Dankeschön. Wer mich fragt? אני מבקש שקט. עוד לא גמרנו את העדות של פונטאדה. מה אדוני היה יכול לעשות בינתיים? השמטתי מספר קטעים מעדות זו וגם מן העדויות הבאות אשר תבואנה, וחבריי לפי בקשתי מטפלים בעוד עדות אחת וגם ממנה נשמיט קטעים עד שיגיע תורה. כן. טוב, פה עמדנו בעמוד 9, כן? כן. כן? כן. מתן רשות לתת מן הכלל שתחרוג מתקנות כלליות הועברו גם דרכי אל מחלקתו של הנאשם. אם יכול הנאשם להכריע בעצמו בבקשות כאלו אינני יודע. כפי שכבר נאמר לעיל, לא יכולתי ללמוד מנקיטת העמדה של מחלקתו אם נתקבלה ההכרעה אישית על ידו מפעם לפעם. במסגרת פעולתי גם נודעו לי הכרעות חיוביות במובן הנמנים עם התושבים היהודיים ואשר נתקבלו על ידי מחלקתו של הנאשם. אינני יודע אם הכרעות חיוביות אלו החורגות מן הדרך הכללית נתקבלו על ידי השפעתו והשתדלותו האישית של הנאשם.
אייכמן התבטא באופן שלילי ביותר באשר למתן רשויות יוצאות מן הכלל כאלה כאשר הוצאו. זוכר אני שאייכמן כינה בכינוי פוק ברכיים את עמדתי כאשר השתדלתי אצלו להשגת הכרעה חורגת מדרך הכלל. ניבו של אייכמן היה אכזרי. ולאחר דילוג בעמוד 11 באמצע, נכון הוא כי נסעתי פעם בנסיעת שירות להונגריה באביב 1944. ביקרתי אז בפקודת משרדי לא רק את הזונדרקומנדו אייכמן, אלא גם יחידות שירות אחרות. המדובר הוא ביחידות שירות אשר מחלקתי נגעה להם. עצם סיבתה של נסיעת שירות זאת הייתה שהממונה עליי רצה להקנות לי ימי שלווה אחדים לאור ההפצצות על ברלין אשר היו אז מתמידות והולכות. כתבתי 2 דינים וחשבונות על ביקורי זה, דהיינו דין וחשבון אחד אשר העתק ממנו הועבר אל המשרד הראשי לביטחון הרייך, ודין וחשבון שני אשר נועד לשימושו הפנימי של מיניסטריון החוץ. בדינים וחשבונות אלה התבטאתי כי הזונדרקומנדו אייכמן פועל בהונגריה לפי תוכנית קבועה וקשיחה. לא ברור היה לי באיזו מידה הוסכם על תוכנית זו בין אייכמן ובין רשויות אחרות. אני אישית נזדעזעתי כשהודיע לי אייכמן על תוכן התוכנית. תמים דעים הייתי גם עם עובדים אחרים במיניסטריון החוץ שיש לעכב ולהכשיל את ביצועה של התוכנית הזאת, לפחות בכך שיורווח זמן. לפי ידיעתי לא בוצעה התוכנית בדרך ובצורה אשר בה הודיע לי אז אייכמן בבודפשט. לפי התוכנית המקורית היה מדובר בהעברתה בכוח הזרוע של כל האוכלוסייה היהודית בבודפשט לילה אחד אל אי בדנובה ובריכוזה שם ללא הכנות מספיקות. ולהלן באותו עמוד 12. כשדובר בגירוש יהודים מהונגריה, דובר תמיד בגירושם לשטחי המזרח. מפעם לפעם גם הוזכר שם המחנה אושוויץ. גם הוזכר, מדי פעם אינני רואה פה. גם הוזכר. כן. עד כאן פונטאן. כן. ונעבור עכשיו עדויות ההונגריות. כן. אז ברשות בית המשפט תחילה קטע מעדותו של יוטנר. אנחנו צריכים קודם גם פה לפנות אל דוקטור סרבציוס. אולי נתחיל ביוטנר, כן? יוטנר, כן. נסמן את עדותו של יוטנר בספרה רומית 4.
דוקטור סבציוס, מה אדוני רוצה להדגיש מתוך עדות זו? Es sind zwei Stellen. Das Protokoll Amtsgericht Bad Tölz vom 15. Juni 61. Auf Seite 2 unter Römisch 1. Zu den Behauptungen des Angeklagten heißt es am Schluss von Ziffer 1, meine Auffassung, der Angeklagte Eichmann sei für den Fußmarsch verantwortlich, beruhte maßgeblich auf der Information Winkelmanns. Und auf Seite 3, Römisch 2, ich habe mit Winkelmann nicht darüber gesprochen, wer für die Initiative des Transport und für deren technische Durchführung verantwortlich sei. Eine Erörterung hierüber erübrigte sich, nachdem Winkelmann erklärte, er sei ausgeschaltet. Er habe mit der Sache nichts zu tun. Es werden Dokumente vorgelegt werden, die das etwas anders zeigen. יש כאן שני קטעים בפרטי כל בית משפט השלום בבת תולץ, בעמוד 2 בפסקה 1 לטענות הנאשם נאמר בסוף תפיסתי כי הנאשם אחראי לצעדה התבססה בעיקר על ידיעות וינקלמן, ולאחר מכן בעמוד 3 פסקה 2 רומית עם וינקלמן לא דיברתי על כך מי אחראי ליוזמה בשילוח המשלוחים ולביצועם הטכני. האם הסניגור המשיך לקרוא? כן, עד סוף הפסקה הזאת. דברי הסבר על כך היו מיותרים מאחר שווינקלמן הצהיר כי הוא נעקף וכי אין לו מגע עם עניין זה. כן. מר האוזנר, מה אדוני רוצה מתוך? אני סימנתי קטע אשר כולל גם משפט אחד שהסנגור כבר הצביע עליו, אבל לא נמחוק אותו כעת בהקשר זה. הוא נמצא בידי המתורגמנים. כן. חקירת העד הנס יוטנר. שמי הנס יוטנר, הנני בן 67 שנים, נשוי, בעל בית מרפא בבת תולץ, רחוב הרדר 1. בעמוד 2, פסקה 1. בנובמבר 1944 נסעתי בלווייתו של אוברשטורמבנפיורר בכר מווינה לבודפשט. בדרכנו בשטח ההונגרי פגשנו בטורים של יהודים במשמר של חיילי הונבט הונגריים אשר נעו לכיוון וינה. הוא אמר לי, בהתאם לתוכנם של הדברים, אנו נפגש בשטנדרטה אייכמן. שאלתיו, מה זאת?
הואיל ותיארתי לעצמי כי זוהי יחידה צבאית. על כך השכילני בכר כי המדובר הוא בשילוח יהודים מבודפשט לגבול האוסטרי. אחרי שראיתי את התורים, ניגשתי למפקד הבכיר של אס ומשטרה וינקלמן בבודפשט, בכדי להיוודע מי הוא האחראי למשלוח זה ובכדי למחות עליו. למשלוחים אלה. תודה אדוני. למשלוחים אלה ובכדי למחות עליהם. וינקלמן ידע אודות המשלוחים. הוא התבטא כי אין ידו מצויה בדברים אלה, כי זהו עניינו של אייכמן. אז שאלתי מי הוא אייכמן? וינקלמן הסביר לי כי הוא עומד בראש יחידת המשרד הראשי לביטחון הרייך, אשר אינה כפופה לו לוינקלמן. לדבריו מטפל אייכמן ביחידה זו בשאלת היהודים. דעתי כי הנאשם אייכמן אחראי לצעדה התבססה בעיקר על הידיעה מפי וינקלמן. 2. מי שהיה אז הקצין הצעיר יותר אשר בא אליי מטעם יחידת אייכמן וכנגדו היתחתי דברים בעניין המשלוחים, הצהיר באוזניי כי יחידתו נמנית עם משטרת המדינה החשאית אשר במשרד הראשי לביטחון הרייך, כי יש בידיה הפקודות שלה וכי אין אני זכאי לומר לו דבר. הוא דיבר אליי בטון של יוהרה. לי נאמר כי אייכמן אינו נוכח וכי אותו קצין צעיר בא מטעמו. זהו, כן? מותר לי לבקש כעת את גרל. כן. קח את העדות של גרל, אני מסמן אותה בספרה רומית 5. דוקטור סרבטיוס, מה אדוני רוצה מתוך העדות הזאת? Es sind einige Stellen. Das Niederschrift vom 14. Juni, Amtsgericht Berchtesgaden. פרוטוקול מה-14 ביוני, בית המשפט המקומי ברשטסגאדן. Auf Seite 3, בעמוד 3, in der Mitte. באמצע. Aufgrund meiner dienstlichen Kenntnisse in meinem Geschäftsbereich war ich der Meinung und hatte den Eindruck, dass das Sondereinsatzkommando unter Leitung des Angeklagten ausschließlich für die technische Durchführung der Judenstransporte zuständig war. Dies habe ich auch in dem Dokument 640 der Staatsanwaltschaft zum Ausdruck gebracht. Dann weiter unten: Die Konzentration und Erfassung der Juden in Ungarn erfolgte auf Weisung des ungarischen Ministeriums durch die ungarische Gendarmerie. בעמוד 3 באמצע, על יסוד ידיעותיי מטעם השירות בשטח הפעולה הרשמית שלי, הייתה לי הדעה והיה לי הרושם כי
עוצבה המיוחדת, הסונדרeinsatzkommando בהנחייתו של הנאשם, סמכותה אך ורק לביצוע התובלה הטכנית של משלוחי היהודים. זאת גם הבעתי במסמך אשר מספר התביעה שלו 640, ולהלן באותו עמוד: ריכוזם ותפיסתם של היהודים בהונגריה באו לפי הוראות מיניסטריון הפנים ההונגרי על ידי הז'נדרמריה ההונגרית. Auf Seite 4 unten heißt es: Bei auftretenden Schwierigkeiten hat auch der Befehlshaber der Sicherheitspolizei und des SD in Ungarn, Standartenführer Geschke, eingegriffen. בעמוד 4 למטה, פסקה אחרונה: כשנתעוררו קשיים נתערב בעניין גם מפקד משטרת הביטחון וההסד בהונגריה הוא סטנדרטנפיורר גשקה. Auf Seite 5 oben. בעמוד 5 למעלה. Der Reichsbevollmächtigte für Ungarn, Wesemeyer, hat bei Planung und Durchführung der Judendeportationen keine Rolle gespielt. Ich werde dazu nachher die Dokumente vorlegen, die das Gegenteil zeigen. למעלה בעמוד 5, הפסקה הראשונה: וייזמאייר, המיופה כוח מטעם הממלכה להונגריה, לא מילא כל תפקיד שהוא בתכנונם ובביצועם של גירושי היהודים. עד כאן המובאה. אני אגיש לאחר מכן מסמכים אשר יוכיחו את ההפך. Das heißt dann weiter: Meiner Meinung nach hat er in den ersten Monaten seiner Tätigkeit Anregungen gegeben und ist initiativtätig geworden. להלן כתוב שם: לפי דעתי נתן יזמה כלשהי בחודשים הראשונים בפעילותו ואחר כך פעל בדרך היזמה. Auf Seite 6 oben. בעמוד 6 למעלה. Nach meiner Ansicht hat der Reichsbevollmächtigte für Ungarn auf Weisung und auf diplomatischer Ebene die für die Deportierungen entscheidenden Verhandlungen mit der ungarischen Regierung geführt. עמוד 6 למעלה: לפי דעתי ניהל המיופה כוח הממלכתי להונגריה לפי הוראות ועל רמה דיפלומטית את המשא ומתן עם ממשלת הונגריה בנוגע לגירושים, משא ומתן מכריע. Dann auf Seite 8 in der Mitte: Ich bin der festen Überzeugung, dass für die Durchführung der Judendeportation aus Ungarn die jeweilige ungarische Regierung der entscheidende Faktor war. Über das Endziel der Deportationen war die ungarische Regierung wohl nicht unterrichtet. עמוד 8 באמצע: משוכנע אני כי הממשלה ההונגרית אשר הייתה בשלטון מפעם לפעם היא אשר הייתה הגורם המכריע לביצוע גירושי היהודים מהונגריה. הממשלה ההונגרית מן הסתם לא ידעה על תחנת היעד הסופית לגירושים אלה. Auf derselben Seite, vorletzter Absatz: פסקה שלפני האחרונה באותו עמוד. Eichmann hat mir in meinem Aufgabengebiet der Aussonderung fremder Juden in Ungarn niemals Schwierigkeiten gemacht. Seine Dienststelle oder er selbst haben mir wunschgemäß jeweils die Daten der Transporte mitgeteilt. בתחום משימותיי אשר היה להפריד מן הכלל את היהודים הזרים בהונגריה לא הושמו מעולם מכשולים על דרכי על ידי אייכמן. יחידתו או הוא עצמו הודיעו לי לפי בקשתי מפעם לפעם על תאריכי הגירושים. Auf Seite 9, den zweiten Absatz. בעמוד 9, הפסקה השנייה. Die Schutzmaßnahmen, es handelt sich dabei um die sogenannten Schutzpässe, hat Eichmann nicht sabotiert. Den Absatz bis unten, Fotokopie mir soeben von der Anklage vorgezeigt wurde, halte ich aufrecht.
כל הפסקה האמצעית הזאת החל במילים אייכמן לא חיבל, אך גם לא קיבל בקורת רוח את אמצעי החסות. הכוונה היא כאן למה שנקרא דרכוני החסות. המשך הפסקה כולה עד לסופה. אני עומד על שלי לאחר שהראו לי זה עתה תצלום מטעם התביעה. Dann auf Seite 10, der Absatz unten beginnt, ich halte Eichmann zwar für den verantwortlichen Leiter seiner Dienststelle in Budapest, aber nicht für den Mann, der initiativ und maßgebend von sich aus auf seinem Sachgebiet tätig gewesen ist oder werden konnte. Dann bis sechstletzte Zeile, den ihm gestellten Auftrag gerecht zu werden. הפסקה השלישית והאחרונה בעמוד 10, מתחילת הפסקה. אמנם סבור אני שאייכמן הוא אשר היה המנהל האחראי ביחידתו בבודפשט, אך לא האיש אשר פעל או יכול היה לפעול מיזמתו שלו ובהכרעתו שלו בשטח שלו. ולהלן כל ההמשך עד לשורה השישית מן הסוף. לעמוד ולעשות היטב את המשימה שהוטלה עליו. Dann ist noch von besonderer Bedeutung auf Seite 6 unten. עוד יש נקודה חשובה בעמוד 6 למטה. Das ist von Bedeutung für die Bewertung der eidesstattlichen Erklärungen, die in Nürnberg abgegeben worden sind. Der Zeuge sagte zu Folgendes. חשוב בפסקה הזו מה שאפשר ללמוד ממנה להערכת התצהירים שניתנו בנירנברג. העד אומר כלהלן. Meine Erklärung vom 31. Mai 1948 ist עמוד 7 למטה, שורה חמישית מן הסוף. בשלהי סתיו 1944 אמר לי פעם אייכמן בהזדמנות אשר בה שוחחנו כי מעצמות האויב רואות פה פושע מלחמה מספר 1 וכי על מצפונו כ6 מיליון בני אדם. בהקשר זה לא דיבר על יהודים אלא על אויבי המדינה. לפי תוכן הדברים נסתבר לי שבזאת מתכוון אייכמן לחשוב כי מרבה אויב מרבה כבוד, ובכלל נזכרתי בדברים אלה רק לאחר שהוזכרו לי על ידי התביעה האמריקנית. דבריו אלה של אייכמן היו בעיניי חלק משאיפתו להבליט את מעמדו או את אישיותו. שיחה הזאת, לפי זיכרוני, אירעה בשלהי סתיו 1944, לאחר ששב אייכמן ממשימה בחזית בגבול הונגריה-רומניה. בהזדמנות ההיא רכש לו אייכמן את צלב הברזל מחלקה שנייה. אייכמן לא היה שטוי, לא לשוחרה, אף לא במקצת בשעת שיחה זו. ואחר כך בעמוד. נשארת עוד העדות האחרונה של היום, של בכר, כן? אני מסמן אותה בספרה רומית 6.
דוקטור סרבציוס, מה אדוני רוצה להדגיש מתוך העדות הזאת של בכר? אנחנו נשוב עוד לעניין זה של גרל. Das ist das Protokoll vom 20. Juni 61, das ist das Amtsgericht in Bremen. Ich bitte den letzten Satz zunächst einmal zu lesen, das ist ein Vermerk. זהו פרטי הכל מיום 20 ביוני 61 מבית משפט השלום בברמן. אני מבקש לקרוא קודם כל את הפסוק האחרון, זוהי הערה. Das heißt hier, dem Zeugen waren vor der Vernehmung die Fragen, zu denen er vernommen werden sollte, bekannt gegeben worden. נאמר כאן, לעת הודעו השאלות בהן הוא עמד להיחקר עוד לפני החקירה. Das ist für ein Kreuzverhör ein sehr eigenartiger Vorgang. Und es ist nicht nur vom Richter bekannt gegeben worden, sondern ich bin von meinem Assistenten informiert, dass hier dem Zeugen tagelang vorher die Fragen mitgeteilt wurden und er sie mit seinem Anwalt natürlich besprochen hat. So kann ein Kreuzverhör ja nicht geführt werden. Und dazu erlaube ich mir darauf hinzuweisen, dass dieser Zeuge ja auch mit dem verstorbenen Dr. Kastner eingehend gesprochen hat. Auch ist Herr Brandt bei ihm gewesen. Es ist ein sehr kluger und tüchtiger Geschäftsmann, der anscheinend hier auch es versteht. Wir haben vorhin das Nürnberger Urteil gehört über diese Art Zeugenaussagen, dass ich hier Bedenken habe, dass überhaupt die Aussage jetzt angenommen wird. Ich widerspreche jedenfalls, denn das ist in einem Kreuzverhör ja noch nicht da gewesen, dass dem Angeklagten das tagelang vorher vom Gericht mitgeteilt wird. זהו נוהל מוזר, כי בחקירה נגדית, נוהל מוזר לגבי חקירה נגדית, והשאלות הודעו לא רק על ידי השופט, כי אם נודע לי מפי עוזרי, כי הם הודעו לו בישיבות במשך ימים אחדים, בהן הוא דן עם פרקליטו על כל שאלה ושאלה. זאת אומרת, אני הבנתי שנאמר פה שהשאלות הודעו לו עוד לפני שהוא התחיל במתן עדותו. לא במשך מתן העדות. זה היה במובאה, אדוני. מה? זה נקרא במובאה. לא, אבל אתה לא אתה תרגמת עכשיו את המובאה. לא, אני אמרתי כי זהו נוהל מוזר לגבי חקירה נגדית. אני, אולי פה יש אי הבנה. דוקטור סרבציוס אמר שהשאלות הודעו לבכר עוד לפני שהוא התחיל במתן עדותו. וזה התחלת עכשיו לתרגם. כי הוא דן עם פרקליטו, כן, אני... כן. פה יוצא שכאילו במשך החקירה הודעו לו אתה מבין? כן, אני מבין. מה האינפורמציה של אדוני? מתי, כמה זמן לפני התחלת העדות הוא ידע על השאלות? Einige Tage vorher hatte er sie. Und auch der Vertreter der Anklagebehörde hat auch das festgestellt. Er hat es zugegeben vor dem Richter. Der Richter hat aber nur diesen sehr schüchternen Vermerk aufgenommen. השאלות היו בידיו כמה ימים קודם לכן, אף נציג התביעה נוכח בדבר, אף הודה בכך, אולם השופט רשם רק הערה צנועה זו. המשך הדברים הקודמים.
זאת איננה חקירה נגדית, ועליי להצביע על כך, כי עת זה שוחח אף עם דוקטור קסטנר המנוח בשיחה מפורטת, ואף העד ברנט נכח. זהו סוחר... לא, ואף העד ברנט נכח. אף העד ברנט ביקר אצלו, עד כמה ששמעתי. ואף העד ברנט ביקר אצלו. זהו סוחר פיקח וערמומי, ושמענו אודות עדותו בנירנברג. אני מתנגד להגשת העדות בכללה. זה טרם נשמע כי בחקירה נגדית מודעות השאלות מראש על ידי בית המשפט. Ich meine, der Zeuge müsste jetzt zum wirklichen Kreuzverhör hier vor das Gericht gestellt werden, denn ich würde ihn manches zu fragen haben. סבור אני כי צריך היה אתה להעמיד את העד לחקירה נגדית ממש כאן בפני בית המשפט, כי היו בפי אז אי אלה שאלות כדי להציגן בפניו. כן, מר האוזנר. ברשות בית המשפט, תחילה כדי להבהיר דברים לחלוטין. אנחנו לא הודענו למר בשר את השאלות אשר הוא צריך להישאל, ובמידה ונשמעה נימה כזאת, אני חייב להעמיד דברים על אמיתותם. אני לא קלטתי נימה כזאת. יש החלטה בתיק בית המשפט בברמן להראות למר בשר את השאלות. כך החליט השופט. ובהתאם להחלטה הזאת ניתנו השאלות למר בשר, אינני יודע כמה זמן מראש. עכשיו, האם לא הזכרנו אנחנו באחת מההחלטות שלנו שלא צריך לגלות את לפרסם? השאלה רק אם גם זה הועבר לבתי המשפט בגרמניה, בזה אינני בטוח. אני לא ראיתי בדיוק את הבקשה לחיקור דין בעניין בשר. את הנוסח ההחלטה ששלחנו להם. מכל מקום, חקירתו של קורט בשר נערכה על פי בקשת הסנגור. אם השופט בברמן מצא לנכון להראות לו את השאלות מראש, על פי הפרוצדורה שהוא נהג בה, זה עניין של הליך משפטי במדינה אחרת שלא עליי לחוות דעה עליו. כך הוא הבין את ביצוע תפקידו. לכל היותר, טענה זו היא טענה לגבי משקל העדות ולא יותר. טוב. אני מבקש לקבל את חיקור הדין הזה וגם סימנתי קטעים לא מועטים להשמעה באוזני בית המשפט. טוב, הדבר האחרון אינו מעלה ואינו מוריד לגבי השאלה שבה אנחנו דנים עכשיו. אני רוצה לומר אם זה צריך לעודד אותנו או להפחיד אותנו. אני מקווה שלא האחרון. הוא סימן הרבה מקומות מתוך העדות הזאת. מה עמדתו בנוגע למשאלה של דוקטור סרבציוס להזמין אותו הנה? כאשר הושמעה הבקשה לראשונה, אני כבר אז אמרתי מה עמדתי לגבי קורט בשר. כן.
ואינני יכול להבטיח לו חסינות מפני הליכים פליליים. לא נתגלה לי בינתיים שום דבר אשר ישנה את עמדתי זו. גם לא העדות הזאת עצמה? עדות זו עצמה? לא. אדוני יודע מי יזם את החלטת השופט להראות את השאלות? לא, אדוני, אינני יודע. וגם אין אדוני העתק של ההחלטה הזאת או של הדיונים בקשר לכך? לא, נאמר לי, כך נאמר לי על ידי מר שמרון אשר ייצג אותי בחקירות אלה בחוץ לארץ, שמצויה החלטה בתיק, להראות לו את השאלה. מכל מקום, הנאשם היה מיוצג שם, ואם הדבר הזה לידיעת בא כוח הנאשם היה צריך לפסול את ההליך, אז צריך היה להתנגד לחקירה שם. זה לא דבר חדש. אם מר דיטו ושטנברוך, אשר ראה את הדבר הזה ללא כל ספק וידע עליו, סבר שדבר זה הוא כה מכריע שאין עוד להמשיך בחיקור הדין בכלל, ושזה פוסל את חיקור הדין בפני השופט בברמן, אז המקום לטעון טענה זו היה שם לפני התחלת החקירה. אבל אי אפשר לבוא היום, מפני שאולי יש שם דברים אשר נוחים או אינם נוחים לסנגור, ולומר, אבל זה הכל פסול מלכתחילה. כן. כן, עוד משהו, ד"ר סלטיוס? Ich weiß nicht, wann es bekannt wurde, dass diese Fragen vorher zugeschickt waren. Ich muss ja annehmen, dass das während der Verhandlung herausgekommen ist und auf Antrag meines Assistenten dann im Schluss im Protokoll aufgenommen worden ist. Damit wird etwas, was nichtig ist, kann ja nicht dadurch, dass man nun dabei steht, gültig werden. Es ist tatsächlich so, es ist ein so schwerer Verstoß gegen das Verfahren. Nirgendwo in der Welt wird anerkannt werden, dass ein Kreuzverhör in einer solchen Form vor sich gehen kann, indem ein Amtsrichter dem zu Verhörenden 3 Tage vorher die Fragen zusendet. איני יודע מתי נודע לראשונה כי השאלות נשלחו מראש. עליי להניח כי הדבר קרה במשך ההליך ונרשם לפי הצעת עוזרי בפרטי הכל. דבר שהינו בטל ומבוטל אינו יכול על ידי כך, על ידי הרישום, לקבל תוקף. בשום מקום בעולם לא יישמע כדבר הזה, כנוהל הזה בחקירה נגדית, ששולחים את השאלות 3 ימים מראש. השלמה לפרוטוקול. השלמה לפרוטוקול לאחר שהסנגור הביא מדברי העד גרל בעמוד 6 ו7. הוא הוסיף ואמר, אני משלים משהו ששכחתי לפרוטוקול. עוד אמר הסנגור כי כדאי היה שהשופט מוסמנו יראה את הדברים האלה.
החלטה מספר 88, איננו סבורים שגילוי תוכן השאלון לעד בכר מספר ימים לפני מתן עדותו בבית המשפט הגרמני פוסל עדות זו מעיקרה, אולם כמובן נשים לב לעובדה זו בהערכת העדות. אני מסמן את העדות הזאת בספרה רומית 6. דוקטור סבציוס, האם אדוני רוצה לצטט מהו? מספר 1858 מיום 29 באוגוסט 1947, מספר 2294 מיום 1 בנובמבר 1947, מספר 2710A מיום 2 במרס 1948 ומספר 2710C מיום 22 ביוני 48. אף בהם רק רפרפתי עקב קוצר הזמן. בחקירות אלה הנני יכול להיזכר רק במעורפל, כפי שנובע מפרטי כל אלה. נכנסתי בחלקם לפרטיהם של דברים אותם ידעתי אך מן השמע, ואשר נודעו לי רק בעת המעצר. ההודעות האלה כנראה הוגשו כולם. יש לנו קובץ עבה שכפי שאני שומע הוא כתב 689. שני קבצים. ושם כנראה יש כל מה שהראו פה לבכר. אבל אפשר כמובן עוד לבדוק את זה בדיוק. אם מותר לי להעיר, יש שני קבצים, יש ת'689 ות'690. 90 גם כן? כן. טוב, תודה. אבל אלה שפורטו פה נמצאים ב-689. כן, זה 774 שלנו. כן. אם עוד חסר משהו, אדוני יוכל להגיש לנו את זה יותר מאוחר. Ich danke, ich werde es nachreichen, wenn es nötig ist. אני מודה על כך, אני אחזור ואגישם לאחר מכן אם יהיה צורך בכך. Auf Seite 22 die Frage 43. Aus welchen Gründen beschwerten Sie sich bei Himmler über Eichmann und worin bestand Eichmanns Sabotage Ihrer Tätigkeit? Antwort: Das Entgegenwirken Eichmanns gegen meine Maßnahmen war nicht immer klar erkennbar. Ich überspringe einen Satz. An Einzelheiten kann ich mich aber nicht mehr erinnern. בעמוד 22, השאלה 43. מאילו סיבות התלוננת אצל הימלר על אייכמן, ומה הייתה חבלת אייכמן בפעילותך? תשובה: לא תמיד ניתן להכיר בבירור את חתירתו של אייכמן כנגד פעולותיי. אני מדלג על משפט ואני ממשיך. אולם בפרטים איני יכול עוד להיזכר. Der letzte Absatz der Fragebeantwortung auf Seite 24 vor der Frage 44. Was die praktische Zusammenarbeit zwischen Kaltenbrunner, Eichmann und Gruppenführer Müller Eichmann betraf, ist nach meiner heutigen Erinnerung mein Eindruck, dass in manchen Fällen Eichmann direkt mit Kaltenbrunner zusammengearbeitet hat. Dass aber hauptsächlich die Zusammenarbeit zwischen Eichmann und Müller gelegen hat. Ich kann dafür, dass Eichmann und Kaltenbrunner unmittelbar in manchen Fällen zusammenarbeiteten, kein Beispiel angeben.
ולהלן בעמוד 24 בפסקה האחרונה של השאלה, לפני השאלה 44, בדבר שיתוף הפעולה המעשי עד כמה של קלטנברונר ומולר, עד כמה שנגע לאייכמן. באשר נגע בשיתוף הפעולה המעשי בין קלטנברונר, אייכמן וגרופנפורר מולר, עד כמה שזה נגע לאייכמן, הרי לפי זיכרוני כיום, הרושם שלי הוא כי בכמה מקרים שיתף אייכמן במישרין פעולה עם קלטנברונר, אולם בעיקר היה שיתוף הפעולה בין אייכמן לבין מולר. אולם לעובדה כי באי אלה מקרים שיתפו פעולה אייכמן וקלטנברונר במישרין, לא אוכל לנקוב בכל דוגמה. Auf Seite 26 zur 49. Frage: Wann schlugen Sie Himmler vor, die Judendeportation einzustellen? Antwort: Ich kann nicht mehr sagen, wann ich erstmalig Himmler vorgeschlagen habe, die Deportation einzustellen. Ich meine, dass ich diesen Vorschlag mit Nachdruck bereits im Juni 1944 gemacht habe. בעמוד ה-26 לשאלה ה-49, מתי הצעת להימלר להפסיק את גירושי היהודים? התשובה: איני יכולות לומר מתי הצעתי להימלר בפעם הראשונה להפסיק את גירושי היהודים. הנני סבור כי עשיתי הצעה זו בתכלית ההדגשה כבר ביוני 1944. Auf Seite 31, letzte Frage. Ist Ihnen bekannt, ob der Angeklagte den Befehl Himmlers, Deportationen einzustellen, zuwidergehandelt hat? Antwort: Ich kann mich heute nicht mehr erinnern, ob mir damals solche Fälle bekannt geworden sind. בעמוד 31, השאלה האחרונה, האם ידוע לך אם פעל הנאשם בניגוד לפקודת הימלר להפסיק את הגירושים? התשובה: כיום איני יכולות להיזכר אם נודעו לי אז מקרים כאלה. Damit sind die Aufführungen beendet. בכך תמו פרטי הדברים. כן, עכשיו מר האוזר. אני סימנתי, אדוני, מספר קטעים, ביניהם גם כאלה שהסנגור כבר הפנה את תשומת לב בית המשפט עליהם, ועל כן אבקש לדלג על הללו, כי אין טעם לחזור עליהם פעמיים כמובן. כן. שמי קורט אנדריאס ארנסט בכר, אני בן 51 שנה, ממקצועי סוחר, גר בבריימן, שוואכהאוזר הרשטרסה 189. בעמוד 9, פסקה שנייה לתשובה על שאלה 14, אשר בחלקה כבר הוקראה. לפי הצעתי הסכים הימלר על כריתת הסכם נאמנות וציווה להכניס אותי ואת אוברשטורמבנפיורר בוברמין לניהול החברה. פה מדובר על מנפרד וייז. כן. זאתי שאלה 14 שאותה כבר קרא הסנגור. הוא קרא את הקטע הראשון של התשובה, ואנחנו מבקשים להפנות את תשומת הלב לסופה של התשובה. כן. עמוד 12, שאלה 21.
האם הקל הנאשם אדולף אייכמן בהצעותיו יותר מן הרייכספיהרר אס באשר לביצוע המבצע כאשר דיברת עם רייכספיהרר אס הימלר? תשובה לשאלה ה-21. הצעותיו של הנאשם לא היו ידועות לי בפרוטרוט ובשלימות. כאשר לחץ עליי הדוקטור ביליץ ואני ביקשתי להיראות אצל הימלר ולבסוף קיבלתי ראיון אצלו באמצעותו של וינקלמן, ידעתי מפיו של דוקטור ביליץ על משא ומתן בדבר הצעה לשחרר אנשים יהודים תמורת משאיות. הימלר לא הביע דבר באשר לכך אם ידועה לו ההצעה הזאת ומניין היא נובעת. אולם באוזני הכריז הימלר, ועוד זוכר אני מילה במילה את דבריו: תוציא מן היהודים מה שתוכל להוציא, תבטיח להם כל מה שידרשו, מה שנקיים מזאת עוד נראה. אני התנגדתי בדבריי לכך ואמרתי במפורש והכרזתי כי יש לשמור בכל התנאים על הסכמים שיסכימו עליהם עם היהודים. עודני זוכר שהימלר קבע בסופו של דבר סכום של $1,000 בקשר לשיעור חשבון, תעריף. אני זוכר כי דובר בשעתו בסכומים בעלי גודל שונה, וייתכן ויכול להיות סביר שהדוקטור קסטנר ידע אולי יותר על הפרטים ממני. בעמוד 16, שאלה 29. האם ניהלת שיחות כלליות עם הנאשם אודות פתרון בעיית היהודים בהונגריה, ומה הייתה עמדתו של הנאשם? התשובה: נשמרתי ונזהרתי שלא לנהל שיחות כלליות עם אייכמן על אודות שאלת היהודים. ידועה הייתה לי עמדתו של הנאשם מכך שהתבטא לעתים קרובות ומן הצעדים בהם נקט. אייכמן היה נציונל סוציאליסט משוכנע ואנטישמי כנע. בעמוד 21, שאלה 42. איך נתגלגלו העניינים לידי השיחה בטריברג בדצמבר 44 בין הימלר לאייכמן אשר בו נכחת אתה? תשובה: הבעתי את תלונתי ואת דאגתי על כך שאייכמן מנסה שוב ושוב לפי הבנתי ודעתי לעקוף את ההוראות שניתנו על ידי הימלר. ביקשתי את הימלר שיזמין אליו את אייכמן כדי להודיע לו אישית על כוונותיו. אמרתי להימלר שאייכמן פשוט איננו לוקח ברצינות את ההוראות ומבצען רק כשהן זוכות לאישור מפורש מפי גרופנפיורר מולר. אמרתי שאייכמן בעצמו הודיע לי על כך. אז הזמין הימלר אליו את אייכמן ואותי ביחד. בשיחות האישיות
מסרתי להימלר על הרושם שלי שאייכמן נשען על מולר ועל קלטנברונר, ושאינני בטוח אם אכן יישמע אייכמן בסופו של דבר לפקודותיו ולהוראותיו של הימלר. זוכר אני כי המלצתי באוזני הימלר על כך שינסה לשכנע את אייכמן לדרך חשיבתו הנוכחית באופן אישי. עד כמה שזכור לי, גם המלצתי באותה הזדמנות באוזני הימלר להעניק לאייכמן אות כבוד, כי היה לי הרושם שפתוח ליבו של אייכמן לג'סטה כזאת מצד הימלר. השיחה בין הימלר, אייכמן וביני התקיימה לפי מיטב זיכרוני בקרון הפיקוד של הימלר ביער שוורצוולד ליד טריברג. הימלר דיבר עם אייכמן, אפשר לומר אולי, קשות ורקות. זוכר אני בהקשר זה כיצד התבטא הימלר כשצעק על אייכמן בערך בזו הלשון: אם עד עתה השמדת יהודים, עליך אתה, אם מצווה אני זאת כפי שאני מצווה זאת אתה, לטפל ביהודים ולהפוך למטפל ביהודים. אני מזכיר לך שלא גרופנפירר מולר, אף לא אתה, כי אם אני הוא אשר יסדתי ב-1933 את המשרד הראשי לביטחון הרייך, וכי אני הוא המצווה. אם אינך יכול, עליך לומר לי זאת. כאן קטע שהובא כבר על ידי הסנגור, בתשובה לשאלה 43, אבל משום דילוגים אקרא עוד פעם. מאילו סיבות התלוננת אצל הימלר על אייכמן, ובמה הייתה חבלת אייכמן בפעולותיך? התשובה: חתירתו של אייכמן נגד הצעדים שנקטתי לא היה תמיד קל להכיר בה. באופן שוטף הוסבה תשומת ליבי לכך על ידי האדונים דוקטור קסטנר וביס, שאייכמן הורה הוראות כלשהן שאינן עולות בקנה אחד עם המשא ומתן בין ועד ההצלה וביני, או עם השיחות וההסכמים שלי עם הימלר, אך אינני יכול עוד לזכור פרטים. רק זכור לי עוד שהייתה כוונתו של אייכמן והייתה שאיפתו למעט כל הזמן את דמותם של הדברים בלעומתי, כלפיי. כאשר אישר הימלר את יציאתם של כ-1,700 אנשים, לפי זיכרוני היה זה בחודש יוני או בחודש יולי 1944, וכאשר כבר היה צורך, היה מקום להצעיד את האנשים שנקבעו על ידי הוועדה היהודית בכיוון וינה, חבל וינה, אז שמעתי מפי דוקטור קסטנר כי נתן אייכמן הוראה להצעיד את המשלוח לכיוון ברגן בלזן. לפי בקשתו של דוקטור קסטנר דיברתי מיד עם אייכמן על כך, והוא אמר לי בערך כך לפי זיכרוני: כן, המשלוח יוצא מטעמים טכניים לברגן בלזן. בתשובה לשאלתי מדוע לברגן בלזן ולא מיד בכיוון שוויצריה, אמר לי: על האנשים להגיע תחילה לברגן בלזן. לשאלתי מתי ימשיך המשלוח ויצא הלאה לדרכו, הכריז אייכמן ואמר: כשתתקבל ההוראה לכך. הוא הוסיף ואמר כי בסופו של עניין יש לאל ידו להכריע מתי ינוע המשלוח, כי קיימים מספיק טיעונים ותירוצים אפילו כלפי הימלר כדי להצדיק אי יציאת המשלוח.
כך למשל ייתכן שפרץ טיפוס הבהרות, תיתכן גם השמדתו של המשלוח בדרכו על ידי התקפות אוויר מצד האויב. בקשר למשלוח זה התקשרתי שוב עם הימלר ולבסוף השגתי שבאמת יצא המשלוח לשוויץ. אייכמן חזר והסביר לי פעמים אחדות שאפילו פקודות של הימלר תתבצענה על ידו רק כאשר תקבלנה את אישורו של הממונה עליו גרופנפיורר מולר. באפריל 1945 השתדלתי למנוע השמדתם של היושבים במחנות ריכוז על ידי פעולות איבה מלחמתיות. לכך השגתי ייפוי כוח מצד הימלר למחנה הריכוז ברגן-בלזן. מסיבות טקטיות נראה לי כרצוי להודיע לאייכמן על ייפוי כוח זה שהיה בידי מידיו של הימלר, כדי להרתיע אותו מנקיטת צעדים כלשהם. על כן ניגשתי ללשכתו של אייכמן כאן בברלין לפני שיצאתי לברגן-בלזן בלוויית דוקטור קסטנר. אמרתי לאייכמן שעומד אני לנסוע לברגן-בלזן ואחר כך גם לנויין גאמה יחד עם הדוקטור קסטנר. כאן קיבל אייכמן התקפת כעס וחימה על כך שבמרכאות כפולות את הפרחח קסטנר, במרכאות כפולות, אני לוקח למחנה ריכוז, שלא לדבר כלל על כך שאינו מסכים כלל ועיקר עם כניסתי שלי למחנה ריכוז. אייכמן הכריז בבירור שלא הוא ולא גרופנפיורר מולר יתירו זאת, וכי עוד נוסף על כך אין להתיר ולא רצוי לקחת את קסטנר לשם. בכל זאת נסעתי עם קסטנר לברגן-בלזן. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.